אהלן חברים, בתוך זה אומר inside of. אז איך אומרים inside of me או inside me? בתוכי. inside us? בתוכנו. inside of him or it? בתוכו. inside of her or it? בשביל משהו בנקבה. בתוכה. inside of them? בתוכם. או בתוכן, אם זה רק נשים או חפצים בלשון נקבה. inside of you לגבר, בתוכך. לאישה, בתוכך. inside of you guys, בתוככם. and inside of you girls, בתוככן. טוב, זהו חברים, להתראות.